טיול בגשם. שלום כולם, כאן אירצ'אן וגם שם אירצ'אן. אנחנו שני ישראלים שחיים ביפן, ואירוש אמרה שיש בכיוון הזה מכונת משהו מעניינת, אז בוא נלך ביחד לראות את זה, אולי נקנה משהו. היי, יש לנו הגרלה לחודש אוגוסט וספטמבר לכל הרמות של חברי מועדון, אז בבקשה, תצטרפו לחבר מועדון, תכנס להגרלה. יהיו שני זוכים, יהיו שני זוכים כולם. אז כפול שתיים, הזדמנות לנצח. אני כבר רואה משהו. מה זה אומר? וואגן. W-A-G-N. וואגן. גיוטן כתוב, אוי ואבוי. מכונת בשר לשון של פרה יבוש? וואגן. אין פה כלום, יש שם בית מרקחת. אוי ואבוי. אה, יש כמה הנחות. תראה את הצקונה הזה, בצד ימין. הצקונה לשון של פרה? כן. חייב. מגניב, בעקרון המכונות האלה מאוד יקרים. אנחנו כרגע בטייפון, אז איזה כיף לנו. דווקא כיף, כי זה שובר את החום. אני יודע. אני עובד על זה. בוא נתחיל עם ההגיוני. חושב הרבה. רגע. טוב, 5 אי אפשר לקחת. מה אמרנו? בוא ניקח את זה. 4. לא, 9, מה אתה עושה? מה? או, נכון. לא, נבלתי מהמחיר. שזה לא רע, כי אני בכל מקרה... זה לא לשון. זה בקר, הכל זה בקר, אבל זה הרמי. זה חסר. בוא ניקח עוד משהו. בוא ניקח את זה. כן. הוא לא רוצה, אז בוא נקנה. אי אפשר. הוא לא רוצה להחזיר לי את הכסף עכשיו. ועד כולם. המכונה גנבה לי 10,000 ין. זה בערך $100. ברצינות. זה תקוע פה. אוי, לא. יד. הנה, הנה השטר שלי. הנה השטר. אוי לא. אוקיי, יש פה מספר טלפון. אוי לא. כן, יש פה מספר טלפון. הנה, אי אפשר. הוא תקוע, אם אני אצליח בנס אפילו למשוך בו, זה יקרה. כן. אולי המכונה לא עובדת? תחזיר לי את הכסף. זה קרוב ל-100. אני רוצה את $100 שלי חזרה. יש מישהו בתגובות שיכול לעזור? אם כן, תשאיר את זה בתגובות. תום, אתם איתי? ג'יהן קיגה. סודה, אנו ג'יהן קיגה. דמו, איצ'י מיין סצו תוררתה. אימא דתה קונאי. סו, אירי צ'אטה. אנו צורי גא דרו תאומותה כדו. דקרה, אירי תה. ג'יהן קיגה. תותה. זן זן דתה קונאי. דמו, סונו איצ'י מיין סצו גא. אימא, הייתם אס. טוב, אז המכונה לא לוקחת שטרות של 100. ואמרתי לו. אבל המכונה כן לקחה את זה, חשבתי שזה יחזיר לי עודף. אמר לי, לא, זה לא מחזיר. אבל גם, אמרתי לו, גם זה לא מחזיר לי את המאה. זה תקוע בפנים, הוא לא מחזיר. הוא אומר, כן, אבל לא מקבל את המאה. כן, אבל המכונה לא מחזירה לי את זה. אז לקח לנו זמן להגיע למצב ששנינו מבינים אחד לשני. הוא כרגע נוהג איפשהו. ייקח לו אולי שעה ומשהו להגיע לאזור. אז... אחלה סרטה. הצילו לנו את השטר. 10,000 ין. לקח כמעט שעתיים, אבל הכל בסדר. הלכנו לאכול. אם אתם יודעים, אתם יודעים. וזה לא קשה לגלות איפה היינו ומה עשינו. בוא נכניס את השטר. בעדינות, בזהירות. נכנס, לא עשה לנו שום גיוקים. נכון? בוא נלך על מספר 9. בוא נקנה. מגניב. הנה הוא. לא רואים אותו כרגע, אבל... כן. זה בסדר. אחלה, הנה זה, הנה הם, יש לנו, בוא נסתכל מהר, הצלחנו להשיג, כן. 3, עודף ובשר קפוא עם רוטב, ממכונה, במכונה, מגניב, גיוטן, וואגן, בוא נלך, הביתה, ארון בחדר כושר, דווקא הפסיק הגשם אבל עדיין מעונן, אז בוא נכין אוכל.
שמתי את זה פה בשביל להפשיר. יש לי את זה. יש לזה רוטב אדום. זה קציצות ענקיות. קציצות לשון. אם לא עושים לייק בשביל החמודה הזאת, תהיה עצובה. כל לייק, מה הייתי מקבלת? שני מחוותים, אחד גדול, אחד קטן, וזה בסדר. בוא נתבשל את ה... קיבלנו את הכסף בחזרה. כן. לא צילמנו את זה, כי זה נראה כאילו, אתם תחזירו לנו את זה, זה נראה מאיים. את מבינה? אז לא צילמנו, אבל ייי, תודה רבה. אם זה קורה לכם, קשרו אליי, אני אעזור לכם. כי אם אתם לא מדברים בפנית, אז זה ממש... לא נראה שתקבלו את הכסף. הנה הבשרים שלנו. קנינו מאוסטרליה שמן זית איכותית, אבל היא מגילה מאוד, זה מסריח כל כך, אני לא ממליץ. אם אתם קונים משהו מאוסטרליה, תקנו בשר של קואלות. אוויץ'! קרבי, כן, זה קרבי, והשני הוא הבריסקט. כמה הוא קופץ. חם! הכל רותח, כולם, הכל רותח, זה צקונה, שזה אומר בשר טחון לתוך קציצה, אבל כל זה עשוי מהלשון של הפרה. בוא ניקח ככה. ככה אתה רוצה? נאכול עם האורז. עכשיו אתה תיקח ביס בלי. אוקיי, גם ביס בלי. בואי, תענוג, לא טעים. זה נחמד מאוד. כאילו המבורגר על מקל עשוי מלשון של פרה. זה נחמד. ואתה אוהב צקונה? אני מאוד אוהב את הסגנון בשר הזה. גם אם הוא עוף, הוא בקר, אני אוהב את זה מאוד. מאוד מאוד מאוד. פחות עם האורז. אני לא מעריץ של האורז הזה. בוא ננסה את לשון. הוא נחמד מאוד. זה לשון דק. היפנים מאוד מאנשים מעניינים, הם אוהבים את הבקר שלהם רך, אבל את הלשון הם אוהבים אותו מאוד לעיס. אמין, סבבה, כיף. יאה, בלי האורז יותר טוב. בוא נעבור לבריסקט. חזר, חזה בקר, לא חזר. חזה בקר הוא בדרך כלל לעיס. זה ממש פחות לעיס, והרוטב דווקא לא רע. עזבו אותי מהאורז. זה קרבי, שמישהו צופה ברוט יודע שזה אומר בשר צלעות. יש לו הרבה רוטב. אולי זה יעבוד עם האורז. כן, כן, זה יותר... זה עובד עם האורז, בגלל כל הרוטב. כל זה לא עובד, זה טעים לבד. מה הכי אוהב עליך? מן, הכי אהוב עליי. על זה. כן? כן, זה היה. זה היה טעים לי מאוד. אני. אבל נראה לי שאת תאהבי את זה. כן? כן. בוא נאכל. זה אני הכי מתרגשת. הוא צודק, זה מיוחד. דווקא מאוד קשה למצוא קציצת לשון בקר. ממש טעים. וואו. אז מה, על 400 ין כזה? בוא נעשה את הלשון.
וואלה, שממש טעימה. זה הולך להיות ארוחת צהריים אדירה. קצת אורך, זה רון. יש לי רון הכי טעים בסוף. אוקיי, בוא נעשה את הבריסקט. וואי, זה בריסקט רך. דווקא לא ציפיתי שיהיה אוכל כזה איכותי. בתוך מכונת שתייה. מכונת האוכל, לא שתייה. היה שתייה ליד. טעים וגם היה זול. לא היה יקר, אם תלכו אחורה, תסתכלו על המחירים, זה לא היה יקר בכלל. ותראו איזה כמות, זה דווקא אחלה לשני אנשים. מקבלים אחלה ארוחה. זה טעים, חבל שאין לנו פה מתחת לבית. בואו נעשה את השני, האחרון. אחרון יש איזה רוטב כזה אדום. כן צריך אורז עם זה. כן. וזה הרפתקאות שלנו עם מכונות אוכל ביפן. יצאנו בטייפון, עברנו. מה זה מסע? חיכינו איזה שעה וחצי, רק שה... נראה לי בעל המכונה ומישהו שמתקן את זה. ראינו אותו מוציא את השטר כזה, פתח את, את המכונה, מוציא את השטר בזהירות של ה-10,000 ין. ועוד היה גשם ורטוב, ובסוף הצלחנו. בקיצור היה הרפתקה, מקווה שנהניתם. לא לשכוח, יש הגרלה, קישור בתיבת המידע, והגרלה רק לחברי מועדון, כל הרמות, ויש שני זוכים, שני אנשים יכולים לזכות, וזה המקווה שהסרטון עודד אתכם ולמדתם משהו חדש על יפן, ומקווה שתבואו לסרטון הבא, וגם תצפו בסרטון הקודם. אז זהו, אתם נהיה.